מסכת תמיד דף כ"ט, אנחנו מתחילים היום בסייעתא דשמיא בדף כ"ח עמוד ב', בתחילת פרק שני, ראו אחיו שירד והם רצים ובאים. השיר נלמד לעילוי נשמת אברהם בן סימבול, אברהם בן סימן אסתר, וכן מיכאל בן אברהם, רוח השם תניחם בגן עדן. הצלחה רבה בזיווג הגון לדוד אוריאל בן שרה, וכן לחגי בן מלכה, ו... מה שהתפללנו עד עכשיו ליהודה בן מיכה חנה דבורה, אז מגיע לו מזל טוב. אומרת המשנה, ראו אחיו שיורד. מסביר הזה המפרש, שמדובר כאן אחרי שהבן אדם הזה, שהכהן שזכה בתרומת הדשן, הוא תרם את הדשן, אז הוא יורד מהכבש, אז הוא מתקרב אצל רוח שהם עומדים. מיד רצו, אחיו הכהנים, קידשו ידיהם ורגליהם, מן הכיור. הם הלכו, עשו קידוש ידיים ורגליים מהכיור, נטלו אותם מגריפות וצינורות. מגריפות זה הכוונה, זה כפות כאלה, זה יעים כאלה, כדי להסיר את הדשן ולפנות אותם לתפוח. והצינוריות זה סוג של מזלגות גדולים כדי לקחת את החתיכות בשר, כמו שנראה לקמן, לקחת את האיברים כדי לפנות אותם, כדי לבנות, כדי לשים את, את העצים החדשים על המערכה. ועלו לראש המזבח, האיברים והבדרים שלא ניתקלו מבערב, סולקין אותם על צידי המזבח. הגרסה, יש כאן גרסה בצד שאומר שסונקים אותם, במילים אחרות לוקחים את, במזגות הגדולות האלה את האיברים, מוציאים אותם לצידי המזבח. אם אין צדדים מחזיקים, דהיינו הכוונה אם יש יותר מדי איברים שעדיין לא ניתקלו מהם מכל הלילה והצדדים לא מחזיקים אותם, סודרים אותם בסובב על הכבש. לפי שיתן אתם מפרש מה הכוונה, שקודם כל שמים אותם על צידי המזבח. אם אין מקום פנוי, אז מחזיקים אותם בסובב, או על הכבש. מה זה הכבש? יש בכבש הגדול, שהוא 32 אמה, הרוחב שלו זה 16 אמה, ובעצם כשאתה יורד עד האזור של הסובב, יש עוד כבש אחד שמוליך אותך לסובב. כל האזור הזה יש לו דין של מזבח. אגב, אם אין מקום במזבח למעלה, אתה יכול גם כן לסובב, להקטיר קורבנות אגבי המזבח. רק כדי להבהיר את הדברים האלה, המזבח היה 10 אמות מהרצפה. אמה ראשונה זה אמה יסוד, אחר כך יש לנו עוד 5 אמות, זאת אומרת, אמה יסוד זה 32 אמה ל-32 אמה. אחר כך יש לנו החלק של הסובב, זה 30 אמה ל-30 אמה, שזה בגובה 5 אמות. אחר כך נכנס פנימה החלק העליון של המזבח, שזה 28 אמה ל-28 אמה. ואז יש למעלה קרנות של המזבח, והקרנות של המזבח זה עוד אמה אחד, אז זה יוצא 1, 5, זה 6, עוד 3, זה 9, ועוד האמה של הקרנות זה עוד 10. עכשיו, בתוך הקרנות מצד עצמם, אז בעצם בקרנות זה 28 אמה, 28 אמה, אבל יש בפנים, הקרנות הן אמה על אמה, אז בפנים יש עוד אמה אחד, מקום הילוך רגלי הכהנים, אז למערכות אפשר, אתה יכול להתחיל מ-26 אמות עד 26 אמות שבמרכז של המזבח. זה פנוי לעבודות של המזבח, וזה, אנחנו נדבר על כל העבודות שעושים שם. עכשיו, מסתכלים על אלה שהם עלו ביחד עם המגריפות, החילו מעלים באפר על גב תפוח. הכוונה, לוקחים עכשיו את כל האפר ומרכזים את זה במרכז המזבח על ערימה גדולה, שהערימה הזאת נקראת תפוח. והמשנה מסבירה שתפוח היה באמצע המזבח. פעמים שהיו עליו כ-300 קור. עלי בדשתת המפרש, מדובר כאן שהתפוח הזה בעצם הוא את כל האפר ואת כל האפר, גם של העצים וגם של העצמו וגם של האיברים שסופרו מטה לגבי המזבח, נמצאים באפר הזה, ואז אתה מרכז את זה במרכז המזבח, וכשזה מתמלא, אז אתה מוציא את זה למקום הדשן, שמקום הדשן נמצא מחוץ לעיר, כמו שאנחנו יודעים, זה ליד ישיבת מיר נמכה היום, ואז זה לא יכול להיות, זה לא כל יום, זה רק כשזה מתמלא, לפי שיטת הרמב״ם, להפך, כל יום ויום לוקחים את כל האפר הזה, ומוציאים את זה למקום הדשן. עכשיו, וברגלים לא היו מדשנים אותו, הכוונה לא היו מפנים ברגלים, את כל הדשן שמצא שם במרכז המזבח, מפני שהוא נוי למזבח. מה זה שהוא נוי למזבח? כשיש אליו הרבה דשן, אנחנו רואים, זה שבח לבני אהרון, שהם בעצם הקריבו הרבה קורבנות. כמו שהגמרא בפסחים דף ס"ח עמוד ב', זה שבח של בני אהרון שמהלכים עד הקרובותיהם בדם, הכוונה היא בזמן של קורבן פסח, מראות כמה קורבנות פסח היו, גם כאן אותו דבר. ומימיו לא נתעצל הכהן מלהוציא את הדשן. זאת אומרת, אף על גב שזה נוי למזבח, שיש עליו הרבה דשן, אז הכהן יגידו לו, תשמע, הגיע הזמן לפנות את הדשן, יגיד, מה, למה?
בוא נתעצל, למה? זה לא אלא מזבח. מה אתם רוצים? לא, לא התעצלו הכהנים. תמיד שהיה צריך להוציא את הדשן מהמזבח, תמיד הוציאו את זה. החילו מעלים בגזרים, לסדר את המערכה, מעלים חתיכות עץ, שהעץ הזה, העצים האלה הם מינימום אורך אמה, והיו מסדרים את עצי המערכה. אז ממשיכה, שואל את המשנה, וכי כל העצים כשרים למערכה? וכי כל העצים כשרים למערכה? אומר את המשנה, אין, כן. כל העצים כשרים למערכה. וכשאנחנו אומרים כל הכוונה, לא כל, אלא רוב העצים כשרים למערכה, חוץ משל גפן ושל זית, ונראה לכמן בגמרא, שתי פשטים, למה גפן וזית הם לא היו שמים אותם מגבי המזבח, או בגלל שיש להם הרבה קשרים, ולכן הם מעלים הרבה אשן, או שנאמר שמשום יישוב ארץ ישראל, כי אז אתה שורף עצי גפן ועצי זית, ואז ממילא אין לך מספיק גפנים ועצי זית כדי להוציא מהם פירות. אבל באלו הירוגלים, במרביות של תאנה ושל אגוז ושל עץ שמן, שהם בעצם עצים שבוערים טוב ולא מוצאים הרבה אשן. סידר את המערכה הגדולה מזרחה וחזיתה מזרחה. זאת אומרת, את המערכה הגדולה הוא סידר בצד מזרח. צד מזרח זה בעצם כשאני עולה בכבש, זה בצד ימין, זה נמצא בצד מזרח. וחזיתה מזרח, הכוונה היא כזאת, היא מין חלון כזה קטן, שמשם, החלון הקטן הזה, החזית הזה נמצא במזרח, ואנחנו נראה כמה מגמר כדי שהרוח יבוא ויבעיר את העצים שנמצאים שם. וראשי גזירים הפנימיים היו נוגעים את התפוח. הכוונה, הראש של הגזירים הפנימיים מגיע עד התפוח, הם היו ארוכים, ורווח היה בין הגזירים שהיו מציטים את העליתה משם. הכוונה, היה רווח בין הגזירים, כדי לשים שם העליתה, הכוונה זה חתיכת עצים קטנים, דקים, כדי שתוכל להדליק את העצים הקטנים, ואז משם זה יבעיר את העצים הגדולים. בירו משם עצי תאנה יפים. שאנחנו אומרים עכשיו שבירו עצי תאנה יפים, אפשר גם כן של אגוד וגם של עץ שמן וגם כל שאר העצים. מסביר הזה הראש, למה דווקא הדגישה כאן את המשנה עצי תאנה? מכיוון שעצי תאנה הם בדווקא היו, מכיוון שהם, לפי שנתקן בהם אדם הראשון, שכתוב, והתפרו להם עלי תאנה, ושם הגמרא מסבירה מה זה עלי תאנה, שעץ שחטאו בה, שחטא בהם אדם הראשון, זה עץ תאנה היה. עכשיו, סידר את המערכה השנייה לקטורת. עכשיו, שים לב. מערכה הראשונה שזה נמצא בצד מזרח, סידרו את זה, זה למערכת האיברים. זאת אומרת, לשים שם את האיברים. עכשיו, יש עוד מערכה שהיו עושים את זה בשביל הקטורת. היו שם, לוקחים שם אפר, כדי שהאפר הזה, היו משתמשים בזה, לשים את זה לסמני הקטורת, כדי שיעלה כאן השן של הקטורת. אגב, את הקטורת היו עושים את זה במזבח הפנימי, מזבח הזב שנמצא בתוך ההיכל. עכשיו, איפה היו מסדרים את זה? כנגד מערבית דרומית. הכוונה היא כנגד קרן מערבית דרומית, שמים את זה בצד של מערבית, שכאילו בצד המערבי, שזה יהיה לפני השם, ושזה יהיה מערבי, זה, מה זה מערבי? מערבי זה, הנה, זה של מערב, זה בצד המערבי, אנחנו מסתכלים על זה, שצד המערב, זה, מזרח זה הכניסה למזבח, ומערב זה הכוונה על גבול של האחד. אז כנגד צד המערבית דרומית, עכשיו, אבל זה כאילו זה היה בצד הדרומי, אבל לא בפינה הדרומית לגמרי. הכוונה היא, אלה מה היו עושים את זה? משוך מן הקרן כלפי צפון, 4 אמות. אז זה היה, היו מזיזים את זה, זה היה רחוק מהקצה של המזבח. לא קרנות המזבח, הכוונה, הקרנות שמצאים למעלה, אלא מהקצה של המזבח, היה משוך 4 אמות, היינו שבאמה החמישית היו עושים את המערכה של הקטורת. עכשיו, למה באמת היו עושים את זה על האמה החמישית שהיא רחוקה מדרום המזבח, מדרום המזבח? למה עושים את זה באמה החמישית? מכיוון שנאמר בקטורת של יום הכיפורים לפני השם, ונודעים לשם שלגבי כל הקטורת צריך להיות לקחת את האפר הזה בלפני השם. ולכן, המשנה שלנו כך מסביר המפרש שהולך לי בדי רבי יוסי. שרבי יוסי אומר שכל שהמזבח היה בעצם נמצא בצפון. הכוונה מחצי הפתח של האולם ושל ההיכל, צפונה. ולכן, אם אנחנו מסתכלים לגבי ההיכל, אז ההיכל היה 5 אמות, היה 10 אמות רוחב. אז בעצם הקצה של המזבח הוא היה רק עד חצי הפתח, שזה בעצם 5 אמות. אז לכן, אתה לא יכול ביסוד לשים את זה, כי זה נמצא לגבי המזבח. אז זה אמה אחת, אתה מוריד. עוד אמה אחת תוריד, שזה אמה הסובב. עוד אמה אחת, זה אמה של הקרנות.
עוד אמה אחד, שזה אמה של מקום הילוך רגלי הכהנים, אז בעצם זה 400, אבל אז נשאר לנו רק אמה אחת שהוא כנגד הפתח, ובאמה הזאת היו עושים את המערכה של הקטורת. עכשיו, הוא היה שם שם מספיק עצים בעומד 5 סעים גחלים. בעומד הכוונה, בעומד הכוונה בהערכה של 5 סעים גחלים, זה מספיק, זה הצורך שצריך את זה בשביל גחלים שמהם אתה מבעיר את הקטורת. ובשבת בעומד 8 סעים גחלים. לגבי שבת, היה בעומד שעוד 8 גחלים. למה? ששמה נותנים שני בזכי לבונה של לחם הפנים. הרי בשבת הם לא רק היו צריכים להקטיר את הקטורת, אלא גם צריכים לקחת משם גחלים כדי להקטיר את הבזכי לבונה. יש שתי בזכי לבונה על לחם הפנים שמקטירים את זה, וזה מתיר לאכול את לחם הפנים. אז לכן בתוספת של עוד 3 סעים. עכשיו, מה אנחנו עושים? היה לנו כאן איברים ובדרים שלא ניתקלו מבערב, והם נמצאים שם על גבי המזבח, או נמצאים שם על הסובב, מחזירים אותם למערכה. הם מחזירים את זה ביחד למערכה. והציתו 2 מערכות באש, הכוונה, הם הציתו 2 מערכות באש, גם את המערכת שבצד מזרח, שזה מערכת המערכה הגדולה, וגם את המערכת של הקטורת, ואז ירדו ובאו להם לשכת הגזית. וירדו ומגיעים עכשיו מכאן ולהבא, ללשכת הגזית, שזה קרוב לעזרה כדי להטיל פייס, כמו שנראה לכמן בפרק הבא בעצם על מה צריך להטיל פייס. כמו שאמרנו בהתחלה, שהמשנה שנייה לא נוכתה לי בית רבי יוסי, שרבי יוסי סבר כל המזבח בצפון קאי, וכך מובא במסכת זבחים דף נ"ט. אבל עוד דבר אחד, המשנה שלנו גם כן הולכת על איבד רבי יוסי, כמו שהגמרה במסכת יומה בדף למד ג' עמוד א' אומרת, מביא המחלוקת רבי יוסי ורבי יהודה ורבי שמעון, אם אני לא טועה, שכמה מערכות היו. אז על איבד רבי יוסי היו רק 3 מערכות. מערכת הגדולה, מערכה גדולה, מערכה של קטורת, ועוד מערכה של אש תמיד. מערכה של אש תמיד לא דיברנו על זה עכשיו כרגע, כי זה לא נוגע לתמיד של שחר, כי את העברים בעצם צורפים את זה רק על המערכה הגדולה. אנחנו מדברים גם על הקטורת, לכן בעצם יש כאן רק 3 מערכות של עץ. הכוונה מערכות זה סידורי עצים של היו נמצאים על המזבח. עד כאן המשנה. אומרת הגמרא, אמר רבא גוזמה. אנחנו אמרנו שפעמים היה שם 300 קור. מה זה 300 קור? זה כמות עצומה. אז בעצם לא היה אף פעם 300 קור באמת. אבל בלשון גומה היה מלא. כמה מלא? היה מיליונים. מה זה מיליון? זה כאילו, היה 300 קור. 300 קור זה קרוב זה 100,000 ליטר או משהו כזה. זה 80,000 ליטר או משהו. זה משהו עצום. בעצם, המספר 300 זה לשון של גוזמה בלשון של המשניות. ממשיכה על המשנה, הגמרא ואומרת, על המשנה הבאה בדף למד, כתוב, השקו את התמיד בכוס של זהב. שמה, שהיו משקים את התמיד בכוס של זהב, למה? היו משקים את התמיד כדי שיפרש, פרש שאתה נותן לה בהמה מים, אז האור נפרד מהבשר הרבה יותר בקלות. ושהשקו את זה בכוס של זהב, אמרה וגוזמה, גם זה גוזמה. היו שמים את זה בכוס של נחושת, נחושת ממורטת, שנראית כמו זהב, אבל זה לא היה של זהב, זה סתם גוזמה. אומרת הגמרא, אמר רב עמי, דיברה תורה לשון הוואי. הכוונה, רב עמי אמר שהרבה פעמים תראה שהתורה מדברת בלשון גוזמה, דיברו נביאים בלשון הוואי, הכוונה, אתה תראה שגם כן הנביאים דיברו בלשון גוזמה, זה לשון הוואי, דיברו חכמים בלשון הוואי. ואז המשנה מתחילה להסביר, דיברה תורה לשון הוואי, דכתיב ככה, ערים גדולות ובצורות בשמיים. הפסוק הזה אומר שלגבי המרגלים שהגיעו בחזרה למדבר וכדי להודיע שכמה קשה לכבוש את ארץ ישראל, אז הם אמרו, אנה אנחנו עולים אחינו, המסו את לבבנו למור עם גדול ורם ממנו ערים גדולות ובצורות בשמיים, וגם בני ענקים ראינו שם. דברים פרק א' משנה כ"ח. אז אם כן אתה רואה לי מכאן שזה גם כן היה מלשון גוזמה. אומרת הגמרא, אז זה מה שכתוב, ערים גדולות ובצורות בשמיים סל כדעתך, אלא גוזמה. זאת אומרת, מה שנאמר, ערים גדולות ובצורות בשמיים, וכי אנחנו סל כדעתך, שזה היה באמת בשמיים, אלא זה גוזמה. דיבור חמים לשון הווי, עד האמרן, מה שדיבור חמים לשון הווי, זה מה שאנחנו אמרנו. מה שאנחנו אמרנו. אומרת הגמרא, והשקו את התמיד בכוס של זהב. הנה אנחנו ראינו שאצלנו במשנה שאנחנו אמרנו שיש בזה 300 קור, וחוץ מזה מה שאנחנו נראה במשנה בדף למד, שהשקו את התמיד בכוס של זהב, מה שרב אמר זה גוזמה, זה באמת לא היה של זהב, אלא הכוס הזה היה מנחושת ממורטת. דיברו בנביאים בלשון הווי, שהנביאים גם כן דיברו בלשון הווי, שנאמר במלכים פרק א',
פרק א', זאת אומרת, מלכים א', פרק א', בפסוק מ', כתוב, ויעלו כל העם אחריו, והעם מחללים מחללים ושמחים שמחה גדולה, ותיבקע הארץ בקולם. שם זה באמת, זה מתחיל לדבר על, והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו. מיד אחרי זה, נאמר שאדוניהו בן חגית, מתנסה לומר, אני אמלוך. ומיד אחרי זה, דוד המלך החליט, קיבל את הידיעה מבת שבע, ודוד המלך החליט אז להמליך את אבשלום, ואז כל העם היו מחללים מחללים, ואת הבקעה הזאת לכולם, זה רק גוזמה. באמת, הארץ לא נפקעה לכולם. אומרת הגמרא, אמר רבי ינאי בר נחמני אמר שמואל, בשלושה מקומות דיברו חכמים בלשון הוואי. אומר רבי ינאי בר נחמני ושל שמואל, יש שלושה מקומות שדיברו חכמים בלשון הוואי, ואלוהן, תפוח, אצלנו שהתפוח היה 300 קור, גפן, שאנחנו נראה לכמה לגבי גפן של זהב, ופרוכת. להפוקה מדירה ודתה נשקוע את התמי בקושי של זהב, והמרה בגוזמה. הכוונה, רק שלושה מקומות רבנן לקטו בלשון גוזמה, אבל מה שכתוב במשנה בדף למד, שישקו אותו בקושי של זהב, זה באמת לא היה גוזמה, אלא באמת זה היה בקושי של זהב. למה? אומרת הגמרא, כמש מעלן, הניעין, כל שלושת הדברים האלה שאנחנו אמרנו 300 קור, ולגבי הפרוכות ולגבי הגפן, זה באמת לשון של גוזמה. הטעם, לגבי הכושר זהב, זה לא גוזמה, אלא זה באמת היה בכושר זהב. למה? כי אין עניות במקום השירות. בית המקדש זה מקום של השירות, ואתה לא יכול להיות, להשתמש ב... להתקמצן פה. צריך לעשות את זה בלשון, בצורה מכובדת. ולכן, זה באמת היה בכושר זהב שהיום משקים את התמיד. והגמרה מסבירה. התפוח עד האמר. מה שאנחנו אמרנו לגבי תפוח של לשון, לשון גוזמה, שזה מה שאנחנו אמרנו, שהיה בזה 300 קור, שזה מוגזם. גפן, מה זה הגפן? דתניה הברייתא אומרת, גפן זהב הייתה עומדת לפתח ההיכל. היה גפן של זהב, סוג של גפן, שהיה עשוי מזהב, היה צורה של קישוט גדול, הוא מודלה על גבי כלונסאות, זה היה בעצם הגפן הזה, הענפים האלה עומדים על גבי כלונסאות, וכל מי שמתנדב, עלה או גרגיר או אשכול, כל מי שהיה מתנדב או עלה או גרגיר או אשכול, זאת אומרת, הוא היה לוקח, חתיכת זהב הופך אותו לעלה, או הופך את זה לגרגיר, או הופך את זה לאשכול שלם, מביא ותולה בה. אומרת הגמרא, אמר רבי אלעזר ברבי צדוק, מעשה היה ונמנו עליה 300 כהנים לפנותה. היה מעשה שנמנו עליה 300 כהנים כדי לפנות אותה. וזה בעצם, זה גוזמה, מכיוון שהכלונסאות האלה לא יחזיקו מעמד עם מסע של 300 כהנים שצריכים לפנות את זה. וזה היה גוזמה. פרוכת, אומרת הגמרא, מאיפה לומדים את זה, מה היה גוזמה, עד אתנן. וזה המשנה מסכת שקלים דף י"ב עמוד ב'. המשנה שם אומרת רבן שבו מגמליאל אומר משום רבי שמעון, הסגן. פרוכת עוביה טפח, העובי של פרוכת זה היה טפח. על 72 נימים נארגת. הכוונה, כשהיו הורגים אותה, היו הורגים אותה ב-72, כל חוט וחוט היה 72 חוטים. וכל נימה ונימה, 24 חוטים. כל נימה ונימה היה שהיה שייך ל-24 חוטים. אורכה 40 אמה ורוחבה 20 אמה. ומ-82 ריבו נעשית, הכוונה, כשאנחנו אומרים 82 ריבו נעשית, הכוונה היא כזאת, היה 82 או משקל 82 ריבו, או מ-82 ריבו של חוטי זהב, היו עושים את זה. ושתיים עושים בכל שנה ושנה. ושתיים היו עושים את זה בכל שנה ושנה. אגב, כאן הרב אומר שלגבי 82 ריבו, היו עושים את זה, 82 ריבו הייתה נעשית, הכוונה, הם היו נערות שלא באו עדיין לכלל נידות מתעסקות בה, שהם רוצים לעסוק בזה בתארה. אז עכשיו, ושתיים עושים אותה בכל שנה ושנה. כל שנה עושים שתיים. למה עושים שתיים? מכיוון שבעצם בבית שני לא היה קיר שחוצץ בין הקודש לבין קודש קודשים, אז במקום הקיר שעובי אמה, אז היו שמים פרוכת כאן ופרוכת כאן, והיה רווח באמצע. ו-300 כהנים מטבילים אותה. מה זה 300 כהנים? זאת אומרת, מכיוון אחרי שאתה עושה אותה, אי אפשר להקפיד שכל הנערות האלה, אחד מהם לא פרסה נידה, אפילו שהן היו צעירות מאוד, ולכן היו צריכים בכל אופן להטביל אותם כדי לתאר אותם. וה-300 כהנים שהיו מטבילים אותה, זה היה גוזמה. ממשיכה למשנה, ואומרת, החלו מעלים בגזרין לסדר את המערכה, חוץ משל זית ומשל גפן. הכוונה, היו לוקחים גזרין לסדר את המערכה, אבל כל העצים היו קשרים, היינו רוב כמו שאנחנו אמרנו, חוץ משל זית ושל גפן. שואלת הגמרא, אני מה הייתה מה לא? למה אלה לא? ואני הוספתי את המילה לא, כמו שאמר, השיטה מקובצת, מוסיף את המילה לא. אומרת הגמרא, אני מה הייתה מה לא? רב פאפה אמר, משום דקטרה.
אומר רב פאפה, מכיוון שהם היו, אם יש בגפן וזית, יש קשרים בענפים. וכל דבר שיש קשרים, אז בקשר הזה נשאר לחלוחית. ומכיוון שנשאר לחלוחית, אז כשיש דבר רטוב, אז יוצא הרבה עשן מזה. אז בעצם גם כן כתירם, הלשון עשן. אבל משום דקטרה, מדובר כאן שיש כאן קשרים. זה עלי בדי רב פאפה. רבך בר יעקב אמר, משום יישוב ארץ ישראל. עלי בדי רבך בר יעקב, אז הוא אומר, משום יש ארץ ישראל. למה? מכיוון שאם ישרפו את הזיתים והגפנים, לא ימצאו יין לשתות ושמן הסוך, ואז תחרב הארץ. המפרש אומר שוודאי שגם הטעם, גם משום קשרים, אבל גם משום יישוב ארץ ישראל. אומרת הגמרא, מיתי ומקשה הגמרא, על העצים אשר על האש, עצים הניתוחים להיות אש. ומה הנה? דוקרה שיפוט דלוקטרה, ואז למקטר מתוכו. הכוונה, מה שאנחנו אומרים שעל העצים אשר על האש, זה הכוונה דוקרה, הכוונה קנים, כמו מרוביות, דלא קטר ואז לי ומקטרה, שאין בהם קשר, ומה זה קשר? שלא הלך הקשר מבפנים בתוך העצים, נכון? אז זה דוקרה, שיפוט דלא קטרה, ואז למקטר מתוכו. הכוונה היא שהקשר הוא מבחוץ לבפנים. ממשיכה לה הברייתא ואומרת, וכי כל העצים כשרים למערכה, אומרת הברייתא, הן כן, כל העצים כשרים חוץ משל גפן, זית וגפן. אבל באלו היו רגילים, זאת אומרת, גפן וזית היה אסור, אבל בעצים האלה שאנחנו נראה עוד רגע, היו רגילים. במורביות של תאנה, הכוונה ענפים של תאנה ושל אגוז ושל עץ שמן. ורב אלעזר מוסיף, אף של מייש ושל אלון ושל דקל ושל חרוב ושל שקמה. אז עכשיו אנחנו רואים ככה, רגע, עלי בדי רב אלעזר, הוא מוסיף גם כן של דקל. אומרת הגמרא, בישלמה למה אדם משום דקטירה, בישלמה עלי בדי מה אדם שסובר משום שיש שם הקשרים. אז אם כן, מה המחלוקת רב אלעזר ותנא קמא, באקא מפלגי. דמר סבא אף אגב דלא קטרא מגבי כבן דקטרא מברי, לא מתינא. עלי בדי תנא קמא, סליחה, עלי בדי רב אלעזר, למה של מייש ושל אלון ושל דקל ושל חרוב ושקמה לא עושים את זה? מכיוון שהם, יש להם קשר מבחוץ, אף על פי שאין בפנים. אומרת הגמרא, ומר סבר כיוון דלא קטרא מגבי אף אגב דמברי קטרא מיתינן. עלי בדי תנא קמא, מכיוון שאין להם קשר, הקשר רק מבחוץ ולא מבפנים, לכן אפשר להביא את זה. אומרת הגמרא, אלא למדה משום יישוב ארץ ישראל, דקל מדלית במשום יישוב ארץ ישראל, וכי דקל, מה מביאים דקל? זה תאנים, זה תמרים, אבל וכי אין בזה שום יישוב ארץ ישראל. אומרת הגמרא, אמר לך ולתעמך תאנה לית במשום יישוב ארץ ישראל, הרי אתה אמרנו במשנה שגם עצי תאנה מביאים, וכי אין בזה משום יישוב ארץ ישראל. אלא מה יתלך למימר בתאנה דלא אביד הפרה? דקל נמי בדלא אביד הפרה. אלא מה אתה מדבר? לגבי תאנה שלא עושה פירות? אלא מדובר כאן גם לגבי דקל שנגמרה פירות שלו. שואלת הגמרא, מיקה תאנה דלא אביד הפרה? הכוונה, יש איזה תאנה שבאופן קבוע לא עושה פירות? אומרת הגמרא, אין כדרך ודאם הרך ומייתי תאנה חיוורת. מביאים תאנים לבנות. עכשיו, הכוונה כזאת, יש תאנים לבנות שהן גרועות מאוד. אז אתה רוצה להשתמש בתאנה הזאת כדי להשתמש בקורות, כי יש לה קורות מאוד מאוד חזקים. אז מה אתה עושה? אתה לוקח עץ, קורה של תאנה לבנה, ושייפילו בחבלה דצפתא, הכוונה אתה לוקח ומשפשף את זה בחבלה, הכוונה בסוג של חבל, שדצפתא הכוונה שמיצורי דקל, שעשוי מיצורי דקל, הכוונה, ואז אתה בעצם מגרד את כל הקליפות שלו, ואותו דבר אם יש זרע או גרעין, שבתוך הנטיעות, אז הוא מפיל את זה לגמרי. דסריך עליה ביזרה, שהרי למה אתה משפשף את זה? מכיוון שעל הקליפות של העץ, יש שם גרעינים, ולכן אתה מוריד את כל הגרעינים, כי אתה לא רוצה שיקח את הכוח על הפירות שהם לא טובים, שהם חלשים, לא טובים, ואתה רוצה שכל הכוח ילך על הקורות. אומרת הברייתא, וקברי לה, איך את דמסיק ים הסרטון. הכוונה היא כזאת, איפה אתה שותל את זה, אתה שותל את זה באותו מקום שהים גדל שם, ויש שם לחלוחית של מים, ואז העץ לא ימות, שאם הוא לא היה שם קבור, הוא ימות, כי הרי אין לו, כי הרי אין לו קליפה. עכשיו, קורה עבדה, פירה לא עבדה, בעצם היא עושה קורות ולא עושה פירות, ותלת בריחה מיניו, הכוונה שלוש קורות כאלה מגודל כזה, לא מחזיק גם לה. אם יעברו על גשר, הגשר לא יכול להחזיק אותם בכלל. עד כדי כך הקורות האלה היו כבדים וקשים וחזקים. אומרת המשנה, ראינו בסוף שהמשנה סידר את המערכה הגדולה.
סידרת המערכה הגדולה שאנחנו אמרנו שהיה בזה הכל בצד מזרח, והיה איזה חלון לצד מזרח. שואלת הגמרא, מה היא טעמה? וכאן הרב אומר, למה החזית כלפי מזרח? אומרת הגמרא, רבונה ורב חסדא. יש מחלוקת רבונה וחסדא. אחד אמר כדי שתהיה רוח מנשבת בה. אחד מהם אמר, מכיוון שיהיה פתח, והפתח הוא כנגד שער המזרח, ומשם הרוח תנשב, והרוח מלבה את האש. ואחד אמר, כדי שיהיו מציטין את העליתה משם. אחד אמר, לא, בצד מזרח, שם היו שמים את, את, את העצים הדקים, ומשם היו מדליקים את זה, אבל לא היה שם החלון. אומרת, שואלת הגמרא, מיתי, ורווח היה בין הגזרים, שהיו מציטים את העליתה משם. אומרת הגמרא, הרי כתוב, רווח בין הגזרים, הכוונה לאו דווקא בצד מזרח, אלא בכל העצים שמסביב, גם היה רווח, כדי שהיו מציטים את העליתה משם. אז אתה רואה שהעליתה לא היה דווקא בצד מזרח, אז קשה לי בדם אדם שאומר שדווקא שם היו שמים את זה בשם מזרח. אמר להם, מקומות עבדה, אומר, נחינמי, היה שם מקומות, ואחד המקומות היה במזרח, ובמזרח דווקא שם היה מקום פתוח יותר, כדי שתדליק את העליתה. אדרן הלך רואה אחיו, אדרן הלך רואה אחיו, אדרן הלך רואה אחיו, ונראה בעזרת השם שיעור הבא, על אמר להם אמונה בואו ואפיסו לגבי הפיס השני. עכשיו אנחנו נראה את ההלכה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אנחנו עכשיו בהלכות ברכות. כתב השולחן ערוך, אין מברכים לא על אוכל ולא על משקה, עד שיביאו לפניו. בהלכה הזו מצינו כמה חלקי דינים כדלהלן. אדם העומד בסמוך לנחל, זורם, ובסמוך לאמת המים, הוא מעוניין לשתות מהמים. אף הפי שהמים שעתיד לשתות לאחר הברכה, אינם אותם מים העוברים לפניו כדגדו בשעת הברכה. מכל מקום רשאי לברך את הברכה לאחר מכן לשתות את המים, שכיוון שדעתו בשעת הברכה היא על המים העתידים לבוא לפניו, והמים בוודאי יבואו כנגדו, שהרי המים זורמים מעליהם, ואין המברך תלוי בזה בדעת אחרים, הרי זה כמי שהמים הולכים לפניו בשעת ברכה. כוונה היא כזאת. אתה לא תגיד לו שהוא צריך לקחת מהמים ולברך עליהם דווקא. למה? כי עכשיו אני מברך על המים שנמצאים פה עכשיו, הם עברו, והגיעו מים חדשים. אז הוא אומר, במקרה כזה אין בעיה, כי אני מברך על המים שיגיעו. למה? כי הרי אני לא תלוי בדעת אחרים. אם אני אברך על תפוח שנמצא בידיים שלך, אתה יכול להגיד, אופס, כל טוב, להתראות שלום ואתה הלכת, ואז אני לא אליט את התפוח, ואחרי אני צריך שיהיה לי את זה ביד. אבל כאן, במקום שיש זרימה של מים, בוודאי ובוודאי שאפשר לברך על המים שיבוא אחר כך. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.